ואנחנו, מי שהיה שותף לתסריט, להפקה, לבימוי, ואף משחק שם את התפקיד הראשי בסרט ישראלי חדש, בובה, הלו הוא זאב רווח. בבקשה. זאב, זאבי, כמו שכולם קוראים לך, זהו סרט עשירי שאתה עושה בעשר אצבעות, נכון? עשירי בעשר שנים, כן. בעשר שנים. זה קל לך היום לגייס כספים להפקה שלך? תראה, הפונקציה של קולנוע זה קודם כל כסף. כן. בשביל לעשות קולנוע, ובעיות של משקיעים תמיד היו עוד מהסרט הראשון. אני זוכר בסרט הראשון שלי רק היום, היה לי חבר, אני לא רוצה להזכיר את שמו, שהיה המפיק. והוא לקח אותי עם תסריט, עם התסריט של רק היום, לעשות ערבי קריאה אצל כל מיני משקיעים בבתים. אבל אני זוכר משקיע אחד באופן מיוחד. זה היה... יום אחד מגיע אליי המפיק ואומר לי, תשמע, יש משקיע אחד, כן. שזה האבא של יחזקאל, תימני, שהוא עשיר גדול, יש לו פרדסים והכל, וספר לו את הסיפור של הסרט, והוא בכלל לא רוצה שותפים, לא רוצה שום דבר, הוא רוצה להשקיע את כל הכסף. רק מה, יש בעיה קטנה, הוא רוצה שתספר את זה לאבא שלו בלשון תנכית. אני אומר לו, מה לשון תנכית? מה, אתה השתגעת? איך אני יכול לספר סרט על אחד שיש לו בסטה במחנה יהודה שמתעסק עם אשתו של דוקטור זינגר בלשון תנכית? מה, איך אני אעשה את זה? אז הוא אומר לי, אתה יודע מה, תסתדר, אבל בוא נה, אנחנו מוכרים לעשות את הסרט. טוב, בקיצור, אני מגיע לרעננה, בערב אני רואה בית מלא ילדים וסבא זקן תימני עם פאות ומשקפיים ככה בצד ויחזקאל הבן שלו שעוסק בביטוח ככה מקרב אותי אליו ואומר לי נו זאביק אבל והמפיק לשון תנכית טוב אז אני מתחיל ויהי ערב ויהי בוקר וססון, איך אני אספר שססון בעל הבסטה הזה נואף? אז אני אומר, וססון ירא שמיים עם כיפה, ויחזקאל מפסיק אותי ואומר לי, לא, לא, במבטא תימני. הוא לא יבין אם אתה במבטא תימני. והכסף אצל האבא. והכסף אצל האבא, נו, אז לך תספר לו את ה... גם בלשון תנכית וגם במבטא תימני. אז אני התחלתי, אני לא חקיין ואני לא עושה, אז התחלתי. ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון וישכם ססון בבוקר ויחבוש את אופנוע הטרנטה שלו וישים ארגז עגבניות ויגש לשוק ויצחק רק היום רק היום עגבניות בזור רק היום והילדים שכבו על הרצפה והזקן מסתכל עליי ברצינות ואומר נו מה היה בשוק אני אומר ויהי באחרית הבוקר ויראה אישת יפת תואר ויפת מראה ודודי הדודים בקיצור... כמה זמן זה לקח? לא, אז היא התקרבה אליו, ותראה עגבניות אדומות. ותגיד כמה עולה האדום האדום הזה, ויתן לה ארגז עגבניות, ויביא אליה הבית ארגז עגבניות, ותהר ותלת בן, בת, ותקרא שמה עגבנייה. עכשיו הזקן אמר, עגבנייה? יעל כי עגוב עגב עליה ססון. ושילם, והשקיע. והיא עוגבה. אז הוא אומר, גויאבה? אמרתי לו, לא, עוגבה. והיא נראית כעוגב. בקיצור, גמרתי את הסיפור הזה. הוציא צ'ק? לא. המפיק מסתכל עליי ואומר לי, זה היה חזק מאוד. הילדים התגלגלו על הרצפה. טוב, ואני בטוח שזהו, אני עושה את הסרט. אנחנו יוצאים החוצה, ואני שומע את יחזקאל אומר לבן שלו, הבטחתי לך שאני אביא את זאב רווח לבר מצווה לספר סיפורים. אני אומר למפיק, אני אומר, מה, אתה מביא אותי להופעות בבר מצווה? הוא אומר, הוא עבד עליי, הוא אמר לי שאבא... ואני, איזה פרדסים יש לזקן הזה? יש לו בקושי שלושה עצי לימון בחצר. אבל לא חשוב, את מה שסיפרת לי, פעם תספר לאיזה בעל פרדסים אחר, והוא יתעשה לך איזה סרט. אינשאללה. היו לך הרבה ערבי קריאה כאלה? אני יודע שהיה לך מפיק אחד בשם זבדה. זבדה? זבדה. איזה איש יקר. זה איש יקר. עם זבדה באמת הוא הפיק בסוף
בסופו של דבר המפיקה הוא לא הפיק את הסרט, כן. וזבדה הפיק את הסרט. בקיצור, אבל עם זבדה היה לי דבר נהדר, כי אני בא, כשבאים לפסטיבל כאן צריכים להירשם. כן. אתה כבמאי, אני כבמאי, והוא כמפיק. אז הוא אומר, what's your name? אז אני אומר, זאב רווח, דירקטור, ו... and what's his name? אז אני אומר, מיסטר זבדה. אז הוא אומר, what? אז אני חשבתי, אולי זבדה זה לא מכובד, אז אמרתי, אולי אני האנגלז את השם שלו. אני לא יודע, ואולי זה יהיה יותר מכובד. עכשיו, זבדה בערבית זה חמאה. אז קראתי לו מיסטר בטר. הוא כתב מיסטר בטר. באתי לזבדה, אמרתי לו, תשמע, זבדה, כל הפסטיבל אתה מיסטר בטר. בטר פילמס. בטר, בטר, מיסטר בטר, מר חמאה. כמו שאומרים את זה. בקיצור, זה, מיסטר, עכשיו, אני הייתי חייב להצדיק שהוא הביא אותי, ואני גר במלון, ושאני עובד, ומנסה למכור את הסרט, אז מדי פעם הייתי מצלצל אליו בצרפת, מצלצל אליו, כאילו שאנשים מתעניינים בסרט. אבל מי שהיה צועק, מיסטר בטר טלפון. עכשיו, בלובי, בלובי, היו אומרים לו, מיסטר בטר טלפון, מיסטר בטר טלפון. כל הזמן הוא היה רץ נרגש, עכשיו. הוא לא ידע שום מילה בצרפתית. רק דיבר אנגלית, בטח, קצת. לא, גם לא אנגלית, שום דבר. זה, רק ארבע מילים הוא ידע בצרפתית, כן. זה היה וי, עוד פעם וי, מרסי ועוד פעם וי, זה מה שהוא ידע. בקיצור, אני הייתי מדבר איתו בטלפון, והייתי אומר, עכשיו, הייתי רואה אותו כשהייתי מדבר איתו. הייתי, הוא לא היה יודע שזה אני וזה. הייתי אומר לו, אוי, מסיו, מסיו בטר, j'ai vu votre film, ah, c'est extraordinaire, vraiment. Et le type là qui joue Sasson, il y a... Vous connaissez mal à Omer? Oui, oui, merci, oui. Merci. Les familles m'ont échané. Merci, merci, oui, oui. Vous connaissez mal à échané. Mais ce qui est passé, non. Quel, moi? Rien, c'est pas le cas. Dans le cas, il y a des gens qui sont là. Non. Après ça, ils sont là, quand ils sont là. מה שקרה שהמילה מיסטר בטר זה נכנס לו כל כך, הוא היה כל כך מבועל שאפילו כשהיינו אוכלים ארוחת בוקר במסעדה בבוקר המלצרית הייתה אומרת לו, do you want butter? אז הוא אומר, וי, ורץ לטלפון. זה נכון שאבא שלך לא רואה לא סרטים שלך ולא הצגות שלך? אבא שלי שיהיה בריא הוא איש דתי מאוד, אנחנו משפחה דתית מאוד והוא לא רואה את הסרטים שלי ולא את ההצגות שלי. אני יכול לספר לך סיפור על מקרה אחד שאני שמח שהוא לא בא להצגה. כן. וזה במקרה של הקושי עשה את שלו. בקאמרי עוד. בקאמרי. כששיחקתי את הקושי עשה את שלו, הייתי קושי. הקהל בכלל, הייתי גם שחקן חדש, הקהל היה בטוח שזה קושי. דיברתי בצורה כזאת. ואז, אבל שיחק בהצגה הזאת עוד קושי אמיתי, שבא מאפריקה, שאנחנו, הוא היה כאן באיזה מסגרת, איזה קורס, והוא הופיע בסוף ההצגה כפואנטה. בקיצור, אחרי מערכה ראשונה, רק האימא שלי באה להצגות ולסרטים. אבא, לא האימא לבד. רק האימא. בקיצור, האימא אחרי מערכה ראשונה באה לבקר אותי מאחרי הקלעים, ואני ככה בצד מסתכל, ואני רואה את האימא שלי באה לקושי הזה, ואומרת לו בצרפתית, פורקו את ינביאם פה על המזון, למה אתה לא בא הרבה זמן הביתה? ובאמת אתה עובד כל כך קשה ואתה נראה כל כך לא טוב וזה. והקושי אומר, מדם, מדם, מקסקו ובולם, והיא מחבקת אותו ומנשקת אותו וזה, הוא אומר, מדם סיבופלה, מקסקו סיימר, וזה. והיא אומרת לו, נו זביק, מספיק עם הקונצים האלה, נו. מזל שאבא שלך לא ראה את אשתו. עכשיו, תאר לך שאבא שלי היה בהצגה והיה רואה את האימא שלי מחבקת ומנשקת קושי, אה? כשהודעת לאבא שלך שאתה הולך ללמוד משחק, אז קיבלת סטירת לחי ו-50 לירות שתעזוב את הבית, זה נכון? זה נכון. זה נכון? הוא רצה שנהיה רב, אני בוגר ישיבת כפר חסידים, כפר הנוער הדתי כפר חסידים, יש לי שני אחים שהם עם שטריימל ופאות. לא, יש לך אחים גם בשטח הבידור. אורי הוא זמר, לא? לא, אורי, אורי איש רווח. דתי, דתי, והוא דתי חזר קשר למאדרין, כן, עם פאות. מה אתה אומר? כן, ויש לי עוד אח משה שהיה גיטריסט, שגם הוא דתי. אה, ואתה בדרך? לא, אני נשארתי אותו דבר, תמיד כן. הייתי על שביל הביניים. אני מניח שאת את הסרט בובה אבא שלך לא יראה יותר טוב לטובתך, שהוא לא יראה כי הוא יחזיר אותך בתשובה בכוח, אבל אתה עם הקונצים שלך, להבימה אמרו לי שהגעת עם קונץ, גנבת ארנק למישהו, זה נכון? להבימה?
ניסית להתקבל לבימה כשהיית שחקן... וואו, איך אתה זוכר את זה? אמרו לי פעם בבימה שאתה גנבת ארנק למישהו כדי להוכיח שאתה שחקן. לא, זה היה משה הלוי, זיכרונו לברכה. ובאתי ולא ידעתי מה זה אתיוד. המילה הזאת, אתיוד, לא ידעתי, כי אני הייתי... לא ידעתי מה זה... אז באתי להתקבל, ואתיוד זה תרגיל, ולא ידעתי את המילה אתיוד. והוא אמר לי, טוב, אתה רוצה להתקבל לתיאטרון, בוא תעשה אתיוד, תרגיל ש... אני מדבר איתך, ואתה מנסה לגנוב את הארנק הזה. וכמו שהוא דיבר, אני גנבתי את הארנק. והוא אומר, אוקיי, תתחיל עכשיו את התרגיל, את האתיוד. ואני אומר לו, אני גמרתי את האתיוד. אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אבל אתה עדיין לא התחלת. אני אומר לו, הנה, אתה רואה הארנק איננו. אז אני מסתכל, תחזיר את הארנק! אני לא יודע אם שחקן תהיה, אבל גנב אתה יכול להיות. אתה חוזר להבימה. זה נכון? דיברו איתי על סלח שבתי לעשות מיוזיקל על סלח שבתי, ואני חושב שאני הולך לעשות את זה בעזרת השם. להבימה ולא בגניבה. לא, בריש גלה. כן. מה אתה עוד עושה? מה אתה עוד עושה בשנה הקרובה? בובה גמרת, מה עכשיו? בקולנוע. בקולנוע יש לי הצעה פשוט של במאי צרפתי. אני הולך לשחק בצרפת. זה יהיה סרט שיצולם גם בצרפת וגם בברזיל, ואני הולך לשחק שם כומר. תאר לך אותי כומר, אה? גם את זה כדאי שאבא שלך לא יראה. זה, הסרט הזה לא יתקרב לאבא שלי. אפרופו, דרך אגב, אחד מההסכמים שאני דיברתי עם הבמאי, שאני לא מוכן בשום אופן שיצלם אותי בכניסה לכנסייה, כשאני עושה את התנועה של הזה. איזה תנועה? אני לא ארצה את התנועה הזאת. זה ויקרה לך. תודה רבה לך ושיהיה לך בהצלחה. תשאר אותך.